מעכשיו גם בנייד. רנבליט, לוי, קפיצה כפולה, וזה יצא דיישון בוקר. גליל, קבוצת הליגה הכי גרועה, אבל שלושה משחקים נוספים, 10 שלשות במעלה, ועכשיו רנבליט, סל ועבירה, קצב אש כאן בפתיחה. והסדרת ניצחונות הזו התחילה בניצחון בקריית רטה. קריס באב הולך לפוסטה. מושקוביץ. סולף את השלשה, ברק פלקס, מרים ידיים ואומר, זרקנו כבר 4 שלשות, אבל ברק, קלטתם 3. פתחו את המשחקים, אתה יודע, משחקים בכיף, אני לא מרגיש שם את הלחץ, הכדור זז, שוטף, מרגישים ביטחון. בוקר לוקח את זה, עושה, מחתים. חמה על הכדור חוזר שוב, בוקר ריבון התקפה, אין לו נקודות, עוד כדור חוזר אצל בוקר, ובסוף נסתיים, נפסק ועבר. המשחק האחרון של הובר לפני הפציעה היה מול הרצליה, סיים עם 0 נקודות ו-0 מ-10 מהשדה, היו לו אבל 9 אסיסטים, והנה האסיסט הראשון שלו הערב לנמרוד לוי. אם היא תעשה את השישייה, אני רואה אותה גם ברביעייה בסיטואציה מסוימת. תודה רבה, הערב, פה מדיווח שלך, זה הזריקה הזאת של הובר שנכנסת פנימה. קלענו 20 נקודות. שוב גליל מגיע לסוף שעון והובר צריך לאלתר, אז הוא נותן את זה ללנגטון, ולנגטון עם הפלוטר. הכדור הזה מקפץ פעמיים ונכנס פנימה. 8 נקודות לבן פליף. הובר מקפיץ ללנגסטון, כדור מצוין, ולנגסטון עם 2 קלות, יש לו כבר 4. זה הרבה דקות על הספסל עם שתי העבירות שלו. הובר, מטיית השעיה, מוריד לוושינגטון נהדר, אסיסט רביעי של רוי הובר, שחוגג פה על הרצליה. אהרוני גם אומר, מבחינת לפי, תספו חכם, ספייסינג בהתקפה, ולא לפחד לקחת צריכות, הוא אומר לשחקנים שלו. איזה סל גדול של מרבל שם, על 3 שחקנים. קצת תקועה, אז בוקי אומר אני אזרוק שלשה ויחתים. למה הוא לא שחק פיק אנד רול עם רון לוי, לקחת את גייב לוין אליו? עכשיו כדור טוב, שם את גייב לשתי נקודות מתחת לסל. על מי הוא קלע? ונפליט? הוא היה שם בכלל. באב סיידסטפ לשתיים, קולע, דרך על הקו. גייב רוצה את זה בתוך הצבע, קל באפסל. בוקר מרחוק פוגע. ווינטון הוקר, אם יש פה מישהו שכן משחק בהרצליה, זה הוא. הנה, זה קצת רחוק, וללכת כל פוזיישן הסל. סנדי כהן, תוך הצבע, סנדי כהן עם ה-USL. סנדי כהן עם עליה, 5 נקודות רצופות של הרצליה. ולמרות שברק פלג רוצה ללכת פנימה, השחקנים שלו ממשיכים לזרוק. עכשיו איבוד כדור, 3 מול 2, הובר נותן את זה לנמרוד לוי, כזרור אחד, ולאה. סל חשוב לגליל. 6 נקודות, כולן הגיעו ברבע הראשון לדיישון בוקר. עכשיו הוא הולך לסל, אז 3 שחקנים, מוציא את זה לאמסלם לשלשה עם הג'אב! נקודות ראשונות. אולי דרך סנדי כהן זה יגיע. חוץ לצבע כבר. קמפ עכשיו. חודר על 5 שחקנים, מוריד לג'וליאן קמבל. סל שדה ראשון של ברנדווין. לא לקח זריקה עדיין, עוד לברנדווין. כך עכשיו, מחצי מרחק, 2 שלו. נקודות ראשונות לברנדווין. יש לו ניצחון אחד שרשום על שום. ברנדווין עם קרוס אובר אחד. איזו מסירה גדולה לגייב לוין, וזה ברנדווין עם האסיסט. לוין פה גם על כל כדור ועל כל פוזיישן. מה השחקן שהיינו בטוחים שיגיע למקום אחר, חד משמעית. אז נכון, יש את סיפור הפציעות, אבל משהו אני לא יודע על המחויבות ועל הזה. עדיין הם בטוח אחרים על המהפך, ברנדווין וג'יין גייב לוין. הובר עם שלשה מהפינה, הובר עם השקט קולע אותה. שלשה רביעית של רוי הובר. כן, נחסם, נהדר על ידי לנגסטון, למרות 4 עבירות שלו. עכשיו בוקר מעביר מאחורי הגב. בוקר, לוקח את זה, חוזר לאחור. עכשיו עם התנועה פנימה על ון פליט, ובוקר עם השתיים. שקמפ ייקח את בוקר. תשמע, לפעמים ירידה להגנה. ברנדווין, יש לו טווח, הוא צריך לקחת את הזריקה כי לא נשאר זמן. ליף במסירה לגמבל בסוף שעון, ברנדווין משחק פנטסטי. כדור ענק, כדור ענק. 19% מחוץ לקשת. הרצליה מול 44, גם בשבוע שעבר קלה 23% בהפסד להפועל ירושלים. הובר מקבל את הדחיפה, זה לא מזיז לו בכלל. בוקר, לוי חוסם לו מתגלגל פנימה, מקבל את זה, רוצה לתת את זה ללנגסטון, קיבלו אחד של לנגסטון, 2 נקודות. פסק זמן אורן אהרוני, שמח בחלקו. לא בטוח כמה הזדמנויות יהיו לו עוד בקריירה לוויין לנגסטון להיות בליגה בכירה. אנדווין, עושה את שלו. עם השלשה הזו, מושקוביץ ווושינגטון חוזרים. כדור אחרון, יוצא לאמסלם. לוקח את זה לסל, סנדי כהן עם חסימת כדור אף. וככה זה ייגמר, שגליל עליון, הקבוצה
הלוהטת של ליגת העל, מביסה את הרצליה, בהרצליה, 87-68. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל,